אנחנו עוברים לכיכר הבימה עם ליטל שמש. שלום ליטל. שלום, ערב טוב. אנחנו כאן עם שידור גדוש, הרבה מרואיינים מעניינים. אנחנו מתחילים. שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן ברחבת הבימה, מדברים כל הזמן על נזקי הקורונה, אז אל תצאו מהבית, כי תראו מה קרה לשמעון ריקלין. אהלן, ערב טוב, משתבח שמו. מה נשמע, יבגני זרובינסקי? בסדר גמור, ערב טוב לכולם, נהנה להיות פה. כן? כן, מה יכול להיות? טוב, אפשר להוריד כבר את הכיפה, נראה לי. אפשר להוריד את הכיפה? סבבה. טוב, זה הבדיחות שיש, יבגני. ביקשתי כיפה של, כמו של ריקלין, הביאו לי כיפה של לוויות. מה נשמע, מה שלומך? בסדר גמור, אני יודע, מנסים... אתה מתרגש מהיום הדרמטי הזה שהגיעו סוף סוף חיסונים, 3,000 מנות חיסון מגיעות הבוקר לנתב"ג. 300 או 200? 3,000. 3,000 כולה הגיעו? 3,000 ומחר יגיעו עוד. בשבועות הקרובים יגיעו מאות אלפים. חשבתי הגיעו 200,000. כן, קודם כל אני מתרגש לקראת זה שבכלל יש חיסון וכולנו כבר רוצים שכל הנושא הזה ייגמר. ואנחנו חיים באיזה סרט מדע בדיוני, וכן, זה מסמן טובות. כן, שמע, יום מרגש, יום דרמטי, אין מה להגיד, אלעיזו לא מעט נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. אולי בוא נראה חלק מהציוצים עכשיו על המסך, היום הצייצנים בימים האחרונים נגד ראש הממשלה. בוא נראה, אוקיי, רואי קונקול צייץ, רק ביבי יכול להתחסן ראשון לפני אזרחים שבאמת צריכים את זה, אפילו מלכת אנגליה שהיא באמת בסיכון לא התחסנה לפני האזרחים. וזה הוא לא צייץ לפני, זה הוא צייץ היום. כן, זה הוא צייץ היום. רגע, זה הדובר של לפיד או שאני טועה? עכשיו בוא נראה את הדבר הבא, מה קרה באמת עם מלכת אנגליה. קורונה בבריטניה, מלכת אנגליה אליזבת השנייה צפויה להיות מהראשונים שיקבלו את החיסון נגד נגיף הקורונה, זאת כדי להגביר את אמון הציבור במערך החיסונים. המלכה היא בת 94. מה קרה פה בעצם? לא רק שהוא זלזל בנתניהו על זה, עצם זה שהגיעו החיסונים, הוא גם טען פה משהו שהוא לא נכון, והוא השווה את זה, מנכת אנגליה לא הייתה מקבלת את החיסון בין הראשונים, ובעצם זה כן קורה. באיזשהו מקום אני אומרת, זה לא משנה מה הוא יעשה, יאשימו אותו. אם הוא יתחסן ראשון, יאשימו אותו שהוא לוקח לאחרים. ואם הוא לא היה מתחסן, אז היו אומרים, אתה מסכן אנשים, תתחסן קודם אתה, ואז הוא אומר, אין בעיה, נתחסן ראשון, ואז מאשימים אותו. נכון, אז בוא באמת נראה את הציוץ של איתמר אייכנר מידיעות אחרונות, והוא כותב ככה: נתניהו הכריז הבוקר שהוא מתכוון להיות הראשון שמתחסן בחיסון נגד הקורונה, אבל הנשיא ראובן ריבלין כבר הכריז ביום ב' שהוא מוכן להיות המתחסן הראשון כדי לעודד את הציבור. איפה האדיבות של נתניהו? איפה הכבוד הנשיא שהוא גם יהודי בן 81, אבל חלילה שמישהו יגנוב לביבי את הקרדיט על הבאת החיסונים. אז אני אומרת, מה אתם רוצים? אם הוא מתחסן ראשון, אתם מתלוננים. אם הוא לא מתחסן ראשון, אתם גם מתלוננים. משהו לא יעשה, וגם... בחיים לא ראיתי כל כך הרבה אנשים שרוצים זנב. כן, אז בוא נעבור משם... מה הם לא יעשו בשביל לייקים? כן, אז בוא נעבור משם באמת לסרטון הבא של חבר הכנסת יאיר לפיד. בואו נראה. אזרחי ישראל רוצים להאמין. אז הם יחכו לחיסון בינואר, והוא לא יגיע. והנה כאן אתם רואים את המלגזה המורידה את החיסונים הראשונים, נביא כאן מיליוני חיסונים לאזרחי ישראל. כן, זה ממש היה מין האמת והעובדות, נכון? נכון. כמו שעושים בערוצים אחרים, ממש האמת והעובדות. לא, אבל יאיר לפיד צדק, הוא אמר שאין מצב שהחיסונים יגיעו בינואר והם יגיעו בדצמבר. כן, הגיעו בדצמבר, והוא אמר למה בנימין נתניהו ממשיך לשקר לכם, למה זה צריך להמשיך, אל תיתנו לו לשקר לכם, והנה, החיסונים הגיעו, מה עם איזה מילה טובה? מה עם איזה מילה טובה לראש הממשלה? בגדול, אין איזה שבוע, שבועיים שיאיר לפיד לא מעלה איזה משהו שמתברר כמשהו הזוי, אבל לא יודע, זה המצב. אוקיי, בוא נעבור לציוץ הבא של חיים לוינסון, בוא נראה את זה על המסך. אוקיי, הנה, חיים לוינסון. חלום שלי, האוזר, אנדל, נבחרים ברשימת סער ועורקים להקים ממשלה עם ביבי. זה כאמור שיחת היום היום, המפלגה שהקים גדעון סער, הפרישה המתוקשרת שלו מהליכוד. אפשר לומר, צפינו את זה מגיע, וגם האוזר והנדל הם מודיעים היום שהם... תגידי, מרכז המפלגה של דרך ארץ וכל החברי מרכז שלהם, כאילו, הסכימו למהלך? רגע, אני לא מקשיבה, כי פשוט מוסי מדברת איתי באוזנייה ללא הרף. מה אמרת? אני אומר, מרכז המפלגה וכל אנשי השטח של דרך ארץ הסכימו למהלך הזה להתחבר לסער? צריך להגיד אבל, הדרך ארץ, המפלגה של טרמפיסטים, כלומר אין להם כרגע בית, הם לא ידעו... יש שם שני חברים ושני מצביעים. שני חברים ושני מצביעים? שני חברים ושני מצביעים, שזה הם כאילו. כן, אז היה ברור שהם הצטרפו למישהו, לא ברורים לבנט, לא היה ברורים לגדעון סער, הנה עכשיו הם מצטרפים לגדעון סער.
הערכה שלך לאן זה הולך, למי גדעון סער עוד יצטרף? האם הוא יחבור לבנט? האם הוא יחבור למישהו אחר? קשה לי, אני לא יודע, קשה לי לנחש, הכל יכול להיות פה במדינה הזאת, ו... לא יודע, עכשיו את יודעת, יש מלחמה על כולם, אני מאמין שרוצים לקחת גם את שאשה ביטון, שהיא כוכב בחלק, חלק מהציבור. כן, ו... שהיום לא מכחישה, היא אומרת, נפגשתי עם, כמעט עם כולם, אני עוד בודקת שוקלת הדרכה, היא כלומר... תשמעי, מספיק שהלכה... עד שלא יחרידו על הליכה לבחירות, היא עוד יכולה... מספיק שהלכה נגד הממשלה בוועדת הקורונה, ישר פתאום 6-7 מנדטים בסקרים, למרות שאני לא יודע אם היא יודעת על מה היא מדברת, אבל בסדר, ככה זה פה במדינה הזאת. כן, אז בוא נצרף באמת לשיחה שלנו את יועץ התקשורת רוני רימון, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה מומחה יותר מכולנו בייעוץ תקשורתי, איך אתה מנתח את הפרישה אתמול של גדעון סער? הוא עשה מהלך חכם או שהוא עשה מהלך התאבדות פוליטית? זה סוג הדברים ששייך לפי דעתי ללאס וגאס. יש פה הימור שאו שהוא יצליח בגדול או שיקשל בגדול. זאת אומרת, לגדעון סער נמאס לחכות על הספסל בלי שום יכולת לשחק במשחק. הוא זכה במקום רביעי או חמישי בפריימריז של הליכוד, ואפילו לא קיבל איזשהו משרד זנוח מ-34 משרדים שחולקו בממשלה הזאת. בגדול שיטת הממשל פה, גם אם גדעון סער יהיה מקום שני בליכוד, הוא יודע שהוא יוכל להוציא הרבה יותר מבחינת שרים ודברים כאלה בממשלה, גם אם הוא יקבל במפלגה שלו 4 מנדטים. מצד אחד כן. כי אז לא חייבים אותו. אם הוא יהיה מספר 2 בליכוד, הוא סתם יושב, אף אחד לא חייב אותו. מצד אחד יבגני כן, אבל מצד השני אנחנו זוכרים מה קרה עם איציק מרדכי ועם דן מרידור. אני מסכים. יש פה סיכון מאוד מאוד גדול. יש פה סיכון, בהחלט. יש סיכוי גדול, כי הכניסה של גדעון סער היא בעצם סוג של גיים צ'נג'ר של מערכת הבחירות, שהנה כבר עמדה להתרחש, ויכול להיות שעכשיו נתניהו הולך איזשהו צעד אחד אחורה, כי הוא לא בטוח שהוא יזכה בבחירות האלה. גדעון סער ונפתלי בנט ביחד יכולים להיות אלה שיכתירו את ראש הממשלה הבא, ויכול להיות גם שזה יהיה אחד משניהם, או שניהם באיזשהו מהלך של רוטציה ביחד עם יאיר לפיד, או שהם יחברו לנתניהו אחרי הבחירות. בכל מקרה, הבעיה שגדעון סער חותר להיות ראש ממשלה, ואנחנו ראינו מההיסטוריה מה קרה לכאלה שעזבו את הליכוד או לקדימה או למפלגות אחרות. חברי הליכוד מאוד כעסו על הצעדים האלה והנישו את מי שעזב וחזר. גם למשל ניקח איך הנישו היום ניר ברקת וצחי הנגבי ונתניהו מפרגן לו והכל, זה נכון, אבל צחי הנגבי בתור דוגמה להערכתי, אם הוא לא היה עובר לקדימה והיה נשאר נאמן לליכוד גם בזמנים הקשים, היום הוא היה אחד המתמודדים על החלפתו על כס ראש הממשלה אחרי תקופת נתניהו. אבל כן מעניין אותי לשאול אותך ברמה האסטרטגית, ממי גדעון סער עכשיו צריך לקחת קולות? כי מצד אחד שמענו אתמול בנאום שלו, הוא תוקף את נתניהו, הוא תוקף את מפלגת הליכוד, למה שמפלגת הליכוד הפכה להיות. מהצד השני, האם לתקוף את נתניהו יביא לו באמת מצביעים, את מצביעי הליכוד? האם הוא צריך לפנות למצביעי השמאל מרכז? אני חושב שהוא פונה להערכתי בעיקר לקהל אחד, וזה הקהל שכרגע חונה אצל בנט, כי הוא בעצם התייאש מנתניהו, מעניש אותו על כך שבעיני אותו ציבור הטיפול של נתניהו בעניין של הקורונה, גם בריאותית וגם כלכלית, לא היה טוב, ובנט הראה פעילות בדבר הזה. וגם אנשים שהם לא אנשי ימין מובהקים, חלקם ימין רך וחלקם אנשי מרכז, הלכו לבנט, והייתה סכנה מאוד גדולה מבחינתו של בנט שאותו קהל יתפוגג, והקהל הזה עכשיו ימצא בית אצל גדעון סער. כן, אז בואו רגע תישארו איתי, כי אנחנו רוצים לעבור לאולפן שלנו בירושלים, לכתבנו הפוליטי הלל ביטון רוזן. הלל, עדכון שלך כרגע מהכנסת, מה קורה, האם הולכים לבחירות במרץ, או שמה ההכרזה הזו של גדעון סער תדחה את הקץ? כן, ליטל, ערב טוב. אז לפי מה שאנחנו מבינים, וכמובן גם דיווחנו על כך מוקדם יותר, מקורביו של נתניהו מנסים לדחות את מועד הבחירות, שעד כה בעצם הסתמנו שזה החודש מרץ הקרוב. היום אפילו בקריאה ראשונה בוועדת הכנסת העניין עבר, והוחלט על התאריך ה-16 למרץ, ג' בניסן. אבל לפי מה שבאמת אנחנו מתחילים להבין, יש מי שכנראה בשורות הליכוד ירצה דווקא לדחות יותר לאזור האביב, אולי אפילו הקיץ, מהסיבה הפשוטה שהיום נרשמה הצלחה מאוד גדולה.
גם לראש הממשלה, גם לשר הבריאות, בכך שצריכו לייבא כבר חיסונים למדינת ישראל, והם כנראה ירצו שבאמת יהיה זה איזושהי השפעה בכל מה שקשור להקלות, להגבלות על נגיף הקורונה. אז זה כרגע מה שעומד על הפרק. יתרה מכך, גם בהמשך הפרסום, אנחנו מבינים שככל הנראה, אם כן נלך לבחירות בתקופה הקרובה, אז לא יתקיימו פריימריז בשורות הליכוד. כך זה הכל על פי דיווחים כאמור, וכחול לבן שומעים את הדברים שיוצאים מתוך מסדרונות הכנסת, ממקורביו של נתניהו, והם דוחים אותם על הסף. הם אומרים, איתנו לא מתקיים שום מסע ומתן, נתניהו מוזמן להעביר את התקציב גם ל-21 לפני הדדליין, שזה ה-23 בספטמבר. אני יכול להגיד שבסופו של יום אף אחד לא ייפול מהכיסא, אם גם גנץ וגם נתניהו בסופו של דבר יגיעו לאיזשהו עמק השווה, כל המחלוקת ביניהם בסופו של דבר מדוברת על חודש אחד, כחול לבן רוצים להעביר תקציב בפברואר, הליכוד אומרים להעביר, הליכוד אומרים להעביר בפברואר, כחול לבן רוצים עוד לפני תחילת השנה בינואר, בסופו של דבר גם גנץ וגם נתניהו, אם כרגע מסתכלים על כלל המפה הפוליטית, מבינים שהליכה לבחירות במרץ תחזק אך ורק את גדעון סער, את בנט ואת יאיר לפיד, ומכך הם כנראה ירצו להימנע. השאלה אם הבכירים בכחול לבן ייתנו לבני גנץ להגיע לפשרה, כן או לא, אנחנו כנראה נדע את זה כבר בשבוע הקרוב. תודה רבה לך על העדכון הזה. כאמור, אומר הלל, בליכוד היו מעדיפים שלא ללכת עכשיו כמובן לבחירות, הדבר הזה מחזק את בנט, מחזק את גדעון סער, בכחול לבן אומרים, לא התחילו לנהל איתנו מגעים. תראי, בסוף הסתבר שהמזל של גנץ ממשיך לרדוף אחריו, כמו שרדף אחריו כל החיים. בסוף, בגלל גדעון סער ובגלל החשש של נתניהו שאולי הוא יפסיד את הבחירות, הוא יעשה דיל עם גנץ, שכן ייתן לו בסוף היום את רשות הממשלה, למרות שהוא לא רצה לעשות את זה. לך תדעי. אבל המצב של הליכוד כרגע, עם הכניסה של גדעון סער, ואם זה לא ישתנה, אז אני בהחלט... אני אישית לא רואה שום סיכוי שהוא יביא את זה לגנץ, לא משנה מה יקרה. כן? כי אני לא רואה את זה קורה, לא משנה, גם אם שר יהיה חזק וגם אם בנט יהיה חזק, ביבי יהיה לך, אני אגיד לך משהו, הוא צריך לבחור בין... שיתן את זה לגנץ, לא משנה מקום. הוא צריך לבחור בין שתי רעות. רעה אחת זה לתת לגנץ את ראשות הממשלה ולחזור אחר כך להיות שוב ראש ממשלה, או ללכת עם סיכוי מסוים לא קטן, להפסיד את הבחירות ואת ראשות הממשלה. אני בגדול חושב שאין לזה גם שום תמיכה ציבורית, לא בין המצביעים של גנץ ולא בין מצביע הימין, בכלל שגנץ יהיה ראש ממשלה, לא משנה מה, וגם אם זה יקרה, זה לא יחזיק יותר משבוע. כן, יש בזה משהו, השאלה היא באמת, כי כל הקלפים נטרפו אתמול בערב. לגמרי. כל הקלפים נטרפו, כל האופציות על השולחן. האם בנט ילך עם גדעון סער? האם ליברמן יהיה חלק מהמשוואה הזו? האם יאיר לפיד יחזור לחברות שלו עם בני גנץ? כלומר, כל האופציות על השולחן כרגע. להערכתי כל האופציות על השולחן, אני כן חושב שיש מצב שיאיר לפיד ובני גנץ יתאחדו שוב רק בהיפוך תפקידים. אני לא חושב שגדעון סער ובנט יתאחדו. יהיה ריב מאוד גדול על מספר אחת, ואני לא חושב שזה יקרה. היה ריב כזה גם בין בני גנץ ליאיר. אבל הם פטרו אותו בסוף. אתה יודע איך נגמרים הריבים, עושים סקר ורואים. כי לבני גנץ היו הרבה יותר קולות, ואם גדעון סער יצליח לגייס אליו את גדי אייזנקוט, זה לפי דעתי שם אותו בתור ראש המחנה של האנטי ביבי. יש איזושהי תחושה כאילו כל הזמן מחפשים איזשהו גנרל שיחליף את נתניהו, ובשורה התחתונה זה גם לא משנה להם מי, כלומר... זה כבר קורה שנים, אבל זה לא עובד. בנט עומד מול נתניהו, סער עומד מול נתניהו, בני גנץ, התקשורת תחבק את כל הטוען הבא לכתר, ולא משנה להם כל כך מי עומד בצד השני. בסדר, זה מחנה רק לא ביבי, והנה כמו שגנץ נבחר וכולם ראו, אני לדעתי, אני אישית, לא יודע מה, הסתלבטתי הרבה זמן, על זה הרבה זמן, ו... רואים שהבן אדם לא קשור לפוליטיקה ולא זה, ועדיין הביא 31, 32, לא זוכר כמה מנדטים. ושוב, כי זה רק לא ביבי, ועכשיו הם מחפשים רק לא ביבי חדש, זה לא משנה להם מי, גם אם זה אייזנקוט, וזה לא משנה... כן, שאנחנו רואים באמת... אגב, לזכותו של אייזנקוט, אני רוצה להגיד מילה אחת. בניגוד לכל הגנרלים שהיו בעשורים האחרונים,
אני חושב שהאופי שלו מאפשר לו, והוא הוכיח את זה כבר פעם אחת כשהוא רץ לרמטכ"לות, והוא אמר, סליחה, תנו לבני גנץ, אני אבוא אחר כך, דבר שאף אחד לא עשה לפניו בחיים. הוא יהיה מוכן להיות מספר 2, למשל, של גדעון סער. הוא חוזר לתקופת הגנרלים של תחילת שנותיה של המדינה, שהיו גנרלים מאוד גדולים, כמו משה דיין, שנהיה שר חקלאות, ועזר ויצמן, שנהיה שר התחבורה, ולא כולם רצו למקום הראשון. אז אני חושב שאם אחד כמו גנץ יגיע למקום השני, ישתפשף בפוליטיקה, אחרי זה אלוהים גדול. עזבו גנרלים, הדוגמה הכי טובה שקרתה כרגע זה ליברמן, שהוא פתאום התחיל לחזור עוד פעם נגד חרדים, ורק לא ביבי, ופתאום אני רואה אנשים שהיו מצביעים מהעבודה ומרץ מצביעים לליברמן, שעד לפני יומיים הוא היה פשיסט וגזען ועבריין, לכאורה, לכאורה, כן, שאני לא אעלם. ראינו את זה גם, ראינו את זה גם בבחירות הקודמות, אבל יבגני, גם בבחירות הקודמות, אנשים שמעולם לא היו השתייכו למחנה הימין, מבחינתם, אם ליברמן מפזר את אז אוקיי, אבל זה כל מה שאני שומע את המחנה הזה. הנה, פתאום בן אדם כמו ליברמן, שהיה מבחינתם ימני קיצוני, פתאום מצביעים לו. זה מאוד פשוט. אבל אולי יש משהו חיובי לראות את העובדה שפורחות עוד ועוד מפלגות ימין, כלומר שהעם באופן מובהק נמצא בימין, שמפלגות השמאל התפרקו כמעט לחלוטין, כלומר נתניהו פירק את העבודה, מפלגת גשר נעלמה, אין אופציות, אין אופציות בשמאל כרגע. בסדר, זה לא סוד שהשמאל לא במצב טוב, ו... לא יודע, מזל אבל שמותר היום להתקהל עד 20 אנשים, אז הם יכולים לעשות איזה כנס. בבניין סגור. מה הערכה שלך, מה יהיה המצב של גדעון סער בסקרים? אנחנו רואים יום אחרי, איזה הייפ מאוד גדול. אנחנו נראה היום בעוד שעה בערך, אנחנו נראה סקר, ואני לא יודע את התוצאות שלו, אבל אני מעריך שאומנם הוא לא יקבל בסקר הזה 17 מנדטים, כמו שהיה בסקר שהיה הבוקר ב-103. היום פרסמו סקר שהוא מקבל 17 מנדטים? 17 מנדטים, כן. אז רק את המשפחה שלו שאלו? רק את המשפחה שלו שאלו? 17 מנדטים הוא קיבל בסקר? אל תהיה רשע. כן. מה תהיה רשע? לא, רציני, באמת? כן. ואני חושב, אני חושב שהוא יהיה דו-ספרתי, אבל דו-ספרתי בספרות הנמוכות. דו-ספרתי במספר. מי עשה את הסקר? נרקומן? טוב, רוני רימון, יועץ התקשורת, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. יבגני התאפק לא לאכול את הסופגניות המאוד יפות שהבאנו פה לקישור. אבל אוטוטו זה יקרה. מיד אחרי הפרסומות, יש לנו כאן עוד המון אייטמים. תהיה כאן גם מתקשרת שתחזה, תגיד לנו ממש מה הולך לקרות כאן בקרוב. ידיעה מאוד מאוד מעניינת בנוגע לגדעון סער, אז תלכו לשום מקום. המתקשרת גם עשתה את הסקר בבוקר. כבר חוזרים. חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו פרופסור גיל סיגל, מומחה למדיניות בריאות הציבור. שלום וערב טוב. ערב טוב, חברים. אתה מתרגש מההגעה של החיסונים? יום היסטורי, יום דרמטי. אני חושב שכן, משום שצריך לומר את האמת. אי אפשר להסתכל על הקורונה כנקודת ציון בודדת. יש לנו את כל ההיסטוריה של 100 שנים של חיסונים, ואיך האדם פעם אחר פעם מתמודד מול מחלה ומוצא לה מזור, מוצא לה פתרון. ואני חושב שאני אומר את המשפט הזה בעיקר על נוכח הפקפוק והחששות שיש בציבור. וצריך לומר, חברים, יש לנו track record, יש לנו ניסיון מוכח של ניצחונות אל מול מחלות ויראליות וחיידקיות, וזה יעבוד גם הפעם. שכרגע פרופסור סיגל עוד ממתינים לאישור ה-FDA, אישור שאמור להגיע מחר ככל הנראה, ואז יתחילו לחסן. מה הפרוצדורה? ומה שמאוד יפה זה שהישראלים החליטים באמת לחכות ל-FDA. ה-FDA עצמו עושה מחר שני מהלכים, מהלך של ישיבה עם אנשי פייזר, תוך כדי תחקור שלהם, אתם אמריקאים עוד עושים, אוהבים תחקורים כמו בקונגרס וכדומה, והפעם זה תחקור שהוא פתוח לציבור, שקוף לגמרי, שבהם נציגי החברה ישאלו שאלות עדי מומחים. זה לא אפשר להרבל אותם, זה אנשים שזה המקצוע שלהם, הם אלה שמאשרים תרופות בפיתוחים, ובהנחה שזה יעבור כהלכה, האישור יינתן. שימו לב שאנגליה, שגם לה יש רשות אישור דומה ל-FDA, זה נקרא MHRA, להם יש 1,200 עובדים שהועסקו בפרויקט הזה, והם אישרו את זה כבר שבוע שעבר. כלומר, העולם המערבי הולך... שזה מעניין שאתה מזכיר את אנגליה, כי ממש היום פרסמו שם ששני אנשים פיתחו תגובות אלרגיות לחיסון, ושהומלץ שם לא לתת את החיסון לאנשים עם נטייה לאלרגיות. מה זה אומר? מה אנחנו צריכים להבין מזה?
תראו, זה פרסום שהופיע בגרדיאן, אכן שניים באמת פיתחו את אותה תגובה. צריך להבין, החיסונים מגיעים בתוך מדיום, בתוך סביבה, שבמידה ויש, למשל, גם בישראל, גם בחיסונים רגילים של ילדים, מי שחס אלרגי לחומרים שבהם החיסון יושב, עלול לפתח תגובה משמעותית. אבל אני חושב שאל נוכח עשרות אלפי אנשים שעתידים להתחסן, הדברים האלה כנראה נבלעים בשוליים. באיזה שלב כבר יתחילו לחסן כאן בארץ? כלומר, אפשר להניח שהחל ממחר, ברגע שמגיע אותו אישור מיוחל של ה-FDA, יתחילו כבר לחסן אוכלוסיות בסיכון וצוותי רפואה? נכון, רק צריך לזכור שהמשלוח שהגיע היום הראשון, וראינו את הצילומים שלו בתקשורת, הוא סוג של ניסיון להרטיב את המערכת. הרי אנחנו רוצים לוודא למשל השמירה על הטמפרטורות של החיסונים נמשכת לאורך כל המסע של קו ההספקה. צריך להבין, יש הרבה תחנות, אי אפשר שזה יתקלקל בדרך. אגב, מי שלא יודע, על כל הקופסאות מוצמדים GPS'ים ומוצמדים מדי טמפרטורה שמשדרים בזמן אמת לכל קופסה וקופסה של המאות החיסונים שיושבים בתוכה למרכז הבקרה, כדי שלוודא שזה נשמר ולא מתקלקל ולא נפגם. ברגע שזה מגיע לארץ, היו צריכים אגב, פרופסור סיגל, לייצר מקררים מיוחדים שיגיעו למינוס 70 מעלות? נכון. מה שקורה זה שבדרך כלל טמפרטורות שאנחנו משתמשים בתעשייה הן בטמפרטורות אחרות, הרבה יותר גבוהות. אבל אני חושב שאל מול האתגר של הקורונה, למצוא מקררים ל-70 מעלות מינוס, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. כן, אין ספק. העיקר שהחיסונים כבר כאן. אגב, כתוב שאתה משפט אחד לגבי המינוס 70 מעלות, אולי צריך לומר אותו, וזה שצריך להבין, יש לי חברים בתעשיית הביוטק וההייטק, והם היו צריכים מקררים של דברים אחרים. הם ניסו להשיג את החומרים, וכל היצרנים אמרו, סליחה, הכל מוקדש לקורונה. אני אומר את זה כי צריך לשים לב שבתוך כל הפוקוס על הקורונה, יש עוד חיים מסביב, יש עוד מחלות, יש עוד צרכים. אז אחרי שנגמור את הגל הראשון, צריך לחזור חזרה ולפזר בצורה אתית ומושכלת את המשאבים שלנו לדברים נוספים, לא רק קורונה. פרופסור גיל סיגל, תודה רבה לך, תודה. בשמחה, בשמחה, לילה טוב. לילה טוב, ערב טוב. יבגני, אנחנו רוצים עכשיו לנסות להבין האם יש לגדעון סער את מה שנקרא את האקס פקטור, האם יש לו את התכונות אופי להיות ראש ממשלה. ולצורך כך הבאנו לכאן את דוקטור יעקב מאור, מחבר הספר סודות של כותב נאומים, הוא גם בעצמו כתב נאומים לנשיאים, ראשי ממשלות. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה ישבת, צפית אתמול בנאום של גדעון סער, ומה הרשמים שלך? כשאנחנו בוחנים נאומים ומנתחים אותם, אנחנו בוחנים אותם לפי שני פרמטרים. אחד זה התוכן, הקונטנט, והשני זה הדליברי. כל אחד מהם בוחנים בנפרד. כאשר אני מתייחס לתוכן, הנאום היה מעולה, מלוטש, מקצועי, בדיוק לפי הכללים. אני חושב שמי שעזר לגדעון לחבר את הנאום הזה, הקשיב קודם לנאום ההכרזה של ג'ון קנדי, של קלינטון. אני מרגישה שיש פה איזה אבל מתקרב. רגע, בזה אין אבל. לא, יש לך אבל. בנושא של הדליברי. אתמול הנאום של גדעון סער הזכיר לך את קלינטון, זה מה שאני מבין. את נאום ההכרזה של קלינטון. היה שם כל המרכיבים הדרושים, היו חסרים כמה, שאני יכול לדבר עליהם, אבל זה לא זה מה שחשוב. אבל לנושא של התוכן, אני נותן לו ציון 9. אוקיי, וההגשה? ההגשה. ההגשה כאן זה היה בינוני, בואי נגיד ככה בדינות. הוא לא כל כך שכנע, הוא נראה מתוח, לחוץ, נרגש מאוד, וראו את זה עליו. עכשיו, האנשים שאתה רוצה להניג אותם, הם מחפשים ביטחון, הם מחפשים עוצמה, והוא לא ישרה ביטחון שהוא יצא לסבא. גם מי ש, בוא נגיד, מתנגד לנתניהו, אני חושב שאפשר להסכים שאף אחד לא יכול להתקרב ליכולת שלו בנאומים ולקריזמה שלו, וכולם לידו נראים קצת זה בדיוק הנקודה, כי אני חשבתי לו, חשבתי שאם נתניהו היה נושא את אותם דברים בדיוק, זה היה נשמע אחרת. הוא היה נמוח יותר. גם אם הוא היה מקריא לך מתכון, גם אם הוא היה מקריא מתכון של עוגה, עוגת שוקולד, זה היה נשמע יותר טוב. זה נכון, אבל אתם לא יכולים להגיד, זה שאין אף אחד ברמה של נתניהו, אנחנו יודעים, אבל יש אנשים עם קריזמה שם בחוץ, כלומר, יאיר לפיד הצורך העניין, יש לו המון קריזמה כשהוא נואם. גם אם הוא לא נתניהו, עדיין הוא יודע
לשים דגשים על מילים, לדבר קצת יותר בפאטוס, אולי זה מה שהיה חסר אתמול עם גדעון סער? הוא שם את דגשים אפילו בצורה מוגזמת, כי בחלק מהמקומות הוא הרים את הכל, לדעתי בצורה מוגזמת, וגם חלק מתנועות הידיים שלו. מה שהכי הפריע לי זה המבטים שלו, מבט קר, מצמית, מפחיד אפילו. אבל בואו גם נפרגן שליד גנץ הוא נראה טיל. גנץ בנאום, אני לא מדבר בכלל על הדברים, על הבנאום, ההכרזה שלו, גנץ היה טוב ממנו. אגב, אני הייתי ממליצה לאנשים שנושאים נאומים, בטח הכרזות כאלה דרמטיות, מדי פעם תסתכלו על הדף, מדי פעם תראו שכתבתם שיש איזה משהו טבעי שאתם לא מקריאים מהפרומטר, כלומר, זה מאוד מאוד חשוב כשנושאים נאומים. מה יש לך נגד פרומטר? לי בטח שאין שום דבר נגד פרומטר, אבל יש משהו מאוד קפוא. אבל גם מפרומטר צריך לדעת לקרוא. למשל. כן, בפרומטר אנחנו ממליצים להשתמש כאשר כל מילה חשובה, בנאומים מהסוג הזה. כי כאשר בן אדם מדבר, במיוחד נתניהו, והרבה פעמים ראיתי שהוא קצת מדלג על קטעים, קצת משנה את הסדר. זה נראה הרבה יותר טבעי. נכון, וזה הרבה יותר טבעי. אבל גם נתניהו, בנאומים חשובים, הוא מקריא מהכתב. ניסיתי לעבוד איתו עם פרומפטר, לא עבד. כי הוא רץ קדימה ואחורה שאני כיוונתי את המאחורנית, כיוונתי את הפרומפטר ו... תשמע, אבל יש קסם בזה, כי כשנתניהו, כשראש הממשלה מקריא מהדפים, הוא לרוב שם ממש מספר מצומצם של משפטים, אפילו לפעמים משפט אחד על כל דף. נכון. ויש חשיבות לכל מילה ולכל משפט, וזה נשמע אחרת לגמרי. אבל זה רק בנאומים חשובים. בנאומים פחות חשובים, הוא רואה את הנאום לפני כן, הוא יש לפניו ורק מוציא דף של ראשי פרקים, ומדבר חופשי, ויש לו קשר טוב עם הקהל. לעומת גדעון, מה שהיה אתמול, כשצפיתי בו, אמרתי לאשתי, הוא מפחיד ילדים קטנים. אפילו אני לא הייתי אומר דבר כזה. אני רואה שהחנקת את הבדיחה, החנקת, היא עלתה לך בראש, אני ראיתי אותה והחנקת אותה. אבל בסדר. אבל אני כן רוצה לשאול אותך, דוקטור מאור, מה חשבת על הרקע? היו שם שלושה דגלי ישראל ועוד רקע של דגל, כלומר, ממש לא אחד, לא שניים, ארבעה מגני דוד שם ברקע. מה חשבת על הרקע שבחר? מצוין, מלוטש, זה נעשה מקצועי. חוץ מההגשה שלו, הכל היה לפי הספר. אז מה? לנו לכותבי הנאומים יש כללים לכל סוג של נאום. כאן אני, בספר הזה יש 35 סוגים של אירועים, לכל אחד מהם נוסחה משלו. אתה רוצה להגיד לי שגדעון לא קרא את הספר שלך? נתתי לו את זה לפני הרבה שנים. אבל בטח לא קרה, העדיף להתרכז בדברים אחרים. להתרכז בגאולה. נאום שנקרא בנצ'מרק, שזה האירוע של אתמול, אין בספר הזה. אבל... מה הביא אותך להיות כותב נאומים? כסף. אני קרוב ל-20 שנה הייתי כתב במעריב, שהייתי כותב מה שהמנהיגים אומרים אחרי שהם אמרו. ובאיזשהו שלב הפכתי את הכיוון והתחלתי לכתוב את מה שהם אומרים לפני שהם אמרו. מדהים, מדהים. יפה. דוקטור יעקב מאור, אנחנו נגלה גם לצופים שלנו, אבא של עורך הדין זיו מאור, שרואים שהתפוח לא נפל רחוק מהעץ. תודה רבה לך, ממש מעניין, תודה. ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות, יבגני כבר מחכה פה למתקשרת, אל תשאלו, כבר חוזרים. חלום. טוב, חזרנו, יבגני פה, עסוק עם הסופגניה, אז אולי אני אחזיק לך את המיקרופון, שתוכל לאכול. זה מה שהם סברו איתי, תבוא לתוכנית, קבל סופגניה, נשבע לכם. אז הנה, ככה אנחנו משחדים אנשים להגיע, טעים? זה רונן דאג לנו, רונן. תודה, רונן. טוב, עכשיו, יבגני, אנחנו רוצים לדבר קצת על עולם הנסתר. אוקיי. פעם בפעם אנחנו מביאים לכאן את המתקשרת אלין, אלין שלמה, שהיא חוזה מה הולך לקרות כאן עם הבחירות. וכל פעם יש לה תחזיות. זה חוקי. אתה גם יכול אחרי השידור לשאול אותה מה קורה איתך, מתי תתחתן, אני אשאל את זה עכשיו, דווקא תכננתי סתם הרסלית, כבר תכננתי את זה. אז בוא נגיד ערב טוב, אלין שלמה, מה שלומך? מה שלומכם? בסדר גמור. דרמות פוליטיות, אה? דרמות פוליטיות. איזה כיף. אני חייבת לציין שאת בעצמך אמרת כאן אצלנו בערוץ 20, שהליכוד הולך להתפצל, להתפרק. לגמרי. מתקשרת פוליטית כאילו? מה הלוז? כן. אז ככה, קודם כל המהלך הזה של סער, זה המהלך הראשוני
מבין המון המון דרמות שאנחנו הולכים לראות ממש ממש בקרוב. אני לא אספר לכם על כל הדרמות שאנחנו הולכים לראות, אבל יהיו לנו דרמות. זה כמו בארץ להמשך קריאה 14 שקל, אז זה מה שיוצא. אני לא אספר. מה זה הטיזינג הזה? אני אספר תכף, אבל אין לנו היום מספיק זמן לספר על הכל, אז נשאיר קצת גם לפעם הבאה. אבל אנחנו הולכים לראות... ככה את מבטיחה את ההגעה הבאה. כן, ברור, מה תשמע. דרמות פוליטיות אכן יהיו בעיקר במפלגות הדתיות. אז בואו תתכוננו לזה. כמה מפלגות דתיות יש? יש, אבל שם הולכים להיות המון המון התרחשויות פוליטיות ודרמות. יש אחת, ויש עוד כמה, והם הולכים להתפצל. הולכים להתפצל? סמוטריץ' ובנט התפצלו? יש את ש"ס. שהיא מפלגה די גדולה. זה לא דתיות, זה חרדיות. חרדיות, דתיות. שמה יקרה? ששם אנחנו גם נראה דרמות ממש ממש בקרוב. ש"ס התפצלו? קרוב לוודאי שכן. ש"ס התפצלו? יש דמויות, אגב, דתיות חרדיות, שגם חוזרים לפוליטיקה, אבל בואו נדבר על זה בפעם אחרת. תגידי את האמת, את מעשנת סמים קלים? אני, לא, אתה לא יכול לדבר, אתה לא יכול לדבר ככה אליי כמובן, ובטח לבטח לא בסמים. בואו נדבר על גדעון סער, לשם כך הגעתי. קודם כל הוא עשה מן הסתם מהלך ראוי לשבח עם המון המון אומץ, רק לצערי הרב הוא לא עשה את המהלך בטיימינג הנכון בעבורו. גדעון סער, לא. גדעון סער יליד חודש דצמבר, והוא נמצא ממש עכשיו, הוא נכנס לשנה השביעית והגורלית של חייו וההרסנית לצערי הרב, והיא לא שנה שבה עושים מהלכים של שיתופי פעולה או נטישת מפלגה. אם אתם שואלים את שאלת השאלות, למה הוא לא ימתין שבועיים לבחירות, לעניות דעתי כי הוא פחד מהדלפות שכבר התחילו להיות, והוא רצה לצאת עם זה ולהשתמש בגורם ההפתעה. גדעון סער נכנס כרגע לשנה שביעית, שהיא שנה שהיא לא מתאימה למהלכים חדשים. כל מהלך חדש כזה בסופו, לצערי הרב, הוא לא לגרוף את ההצלחה או לא יביאו אותו לקדמת הבמה כפי שהוא מצפה. על גדעון סער כרגע, אם הוא מקשיב ושומע אותנו, הייתי ממליצה לו להיבנות על שותפויות שאולי הם יצליחו להביא אותו איכשהו לקדמת הבמה. בסופו של תהליך, אני מעריכה שהמפלגה שלו תתחבר למפלגה ימנית אחרת, יכול להיות של בנט. יכול להיות של בנט. אז אנחנו באמת לגמרי, כולם... לגמרי. אז באמת כולם שואלים את עצמם, האם הולכים לבחירות, לא הולכים, האם כחול לבן... עדיין מוקדם לומר, כי יש פה אינטרסים פוליטיים. זאת אומרת, גם אם הכוכבים כרגע מדברים על בחירות, והממשלה הזאת מן הסתם כבר לא מתפקדת, יכול להיות שמוקדם עדיין לומר, כי יש פה מהלכים פוליטיים שהם נגד כל מה שאמור להיות, נגד כל הצפוי. בהקשר הזה, לגבי נתניהו, הוא נמצא כרגע בישורת האחרונה מבחינה גורלית, והוא נמצא בשנה מאוד מאוד הרסנית בעבורו, כאשר כל האנרגיה... כולם בשנים הרסניות? לא, נתניהו במיוחד, ככה... תכף אני נדבר על מי לא, אבל נתניהו... לגבי זוגיות, בסדר? לא, אני מנסה לא לדבר פשוט. נתניהו כרגע נמצא במקבץ כוכבים של אנרגיה מאוד מאוד שלילית שמתנקזת כרגע לעברו. כל מהלך שהוא ינסה לעשות, ואנחנו נראה את זה ממש בחודשים הקרובים, בעצם יבוא באוכריו, זה סוג של יריעה ברגל. הוא לא יצליח להניע שום מהלך כגון חוק צרפתי, פסקת ההתגברות, כל זה לא יקרה, זאת אומרת הוא לא יצליח להניע את המהלכים האלה. נתניהו בהחלט נמצא בישורת האחרונה ונמצא בטיימינג מאוד מאוד לא טוב בעבורו. את יכולה לראות באיזה כוכב נמצא יאיר נתניהו? אני לא מתעסקת עם אנשים שהם לא פוליטיקאים, יאיר נתניהו כבודו במקומו, אבל בוא נדבר על בנט. אני ממש לא חוששת, בטח לבטח לא מיאיר. אז אני באמת רוצה לדבר איתך על בנט, כי את כאן בערוץ 20 אמרת שאת חוזה שהוא יהיה ראש ממשלה, עכשיו שכל הקלפים נטרפו, משהו השתנה? אז תראה, בנט למשל, לעומת נתניהו ולעומת שר, נמצא כרגע בנקודה של המון המון נראות, המון המון הישגים והמון המון פרסום חיובי לעומת אחרים. בנט כרגע נמצא בטיימינג מעולה, ובבחירות הקרובות, כשיהיו בחירות, אז העיניים שלנו יהיו נשואות לאדם הזה. אם הוא שומע אותנו כמובן בנט, אז יש לו הצלחות, תשימו לב, בעיקר חברתיות
ופחות כלכליות או ביטחוניות. כן. יש לו שם כרגע מבחינת הכוכבים הצלחות של המון חברתי, ושם הוא ממש ממש יצליח להגיע להישגים. טוב, השאלה אם יצליחי לחזות לאיזו מפלגה תצטרף יפעת שאשה ביטון. תראה, אם אני הייתי אמורה לייעץ כרגע ליפעת שאשה ביטון, היא חייבת כרגע, היא נמצאת בטיימינג שהיא חייבת לאמר מה שנקרא לסוס הנכון, ואם היא הייתה שואלת אותי, אני הייתי ממליצה לה לחבור לבנט. אני אגב לא בטוחה שזה לא יקרה, למרות כל המגעים שקורים כרגע, אבל אני הייתי ממליצה לה לאמר על מפלגה בטוחה, אחרת סופה לצערי הרב יהיה כגון אורלי לוי. בנט זה לא מפלגה בטוחה? גם בנט לא תמיד אפשר לדעת מה קורה. בנט כרגע הוא... לא מפלגה בטוחה? הוא כרגע מפלגה בטוחה. אמרתי שכרגע אני ממליצה לה לפנות למפלגה די בטוחה ופחות להרפתקאות חדשות, כמו מפלגות חדשות שיקומו עכשיו, למשל כמו גדעון סער וכן הלאה. מעניין. Okay. מה עם יאיר לפיד? האם הוא יחזור לבני גנץ? תראה, יאיר לפיד כרגע נמצא דווקא כן בנראות מבחינת הכוכבים, זאת אומרת, הוא נמצא בטיימינג נכון. יש בעיה אחרת עם יאיר לפיד, שאם אנחנו נקלף לו את כל הבצל, ואנחנו נסתכל פנימה, יאיר לפיד לא נועד להנהגה, לשום הנהגה. ולצערי הרב, יאיר לפיד נהנה מהמרוץ. תשימו לב שכל פעם שיש מרוץ, אז הוא ממש נכנס לשם והוא ממש נהנה. זה חלק מהייעוד שלו, כאילו לרוץ במרוץ, אבל הוא לא יודע כאילו להחזיק... הייעוד שלו זה להיות יושב ראש האופוזיציה. הייעוד כן? שלו זה מה שאת אומרת? זה מה שהכוכבים מראים? תמיד להתאכזב לרוץ במרוצים, אבל הוא לא יודע להחזיק תפקיד, מה שגם אין לו שום קשר להנהגה ישראלית. ולדעתי אמרתי את זה בעבר ואני חוזרת ואומרת את זה שוב, ליאיר לפיד אין עתיד בשום דרך, בשום תפקיד, למרות ועל אף שכרגע הוא נמצא באנרגיה של נראות ופרסום. מעניין, מעניין מאוד. אנחנו הקלטנו הכל. אנחנו נבדוק בעוד כמה חודשים מה קרה, מה לא קרה. נזמין אותך פה לעשות רענון. איזה כיף, איזה כיף. מה נאמר והעובדות, כמו שעושים בערוצים מסוימים. כמו שעושים בערוצים. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, בינתיים יבגני הספיק לנשנש פה את הסופגניות. טעים? כן, וואלה, את האמת שלא אכלתי סופגניות עדיין בכלל, אבל כמו כולם, נפגעתי בקורונה ובאתי לאכול. טוב, איך אתה, איפה אתה מתכנן? תשמע, הודיעו שממחר אי אפשר להגיע לבתים של אנשים אחרים, אז מה נעשה עם ההדלקת נרות? כאילו, כל איש איש לביתו? אני לא יודע, יש לי תעודת עיתונאי, אני יכול להסתובב חופשי. כן, האמת היא ש, כן, זה עוזר, אבל אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו לשיחה את הרב שמואל סלוטקי, מנהל הארגון העולמי של בתי הכנסת. שלום, ערב טוב. שלום וברכה, ערב טוב. מחר הדקת נר ראשון, מי היה מאמין שאנחנו כל כך הרבה חגים נעבור לתוך עם הקורונה, אתה יודע, ראש השנה, פסח, סוכות, הכל, והנה עכשיו חנוכה. איך הולכים לראות בתי הכנסת מחר? לגמרי שונה מכל שנה רגילה, בעוד שחגים כמו ליל הסדר הוא בעיקר חג משפחתי, חגים כמו ראש השנה, יש מנהגים של אכילה בבית, של סימנים של ראש השנה. בית הכנסת בחנוכה יש בו דין מיוחד של הדלקת נרות בפרסיה, של פרסום הנס. והשנה בתי כנסת נמצאים בהם עד 10 מתפללים במקרה הטוב. יש בתי כנסת שבכלל לא פתוחים, אלא התפילות הם בחוץ במנייני רחוב. והשאלה הגדולה, מה תהיה ההרגשה והחוויה של הדלקת נרות בבתי כנסת מצומצמים או בבתים? אין יותר בפרסיה מזה שכולם בחוץ. נכון. נכון, אז הפעם המצווה היא ממש כאילו... הדלקת נרות נכון. בבית הכנסת עצמו היא דין של הציבור שמדליק נרות, לא כלפי חוץ. בבתים ההדלקה היא כלפי חוץ, כלפי הרחוב, אבל גם ברחוב אנחנו בבעיה, מכיוון שאנשים כבר לא כל כך מסתובבים ברחובות, במיוחד אם יהיה סגר, יהיה עוצר, לכן ההדלקה תהיה גם ראשונה, ובגלל זה במיוחד אנחנו בארגון העולמי של בתי הכנסת חיברנו תפילה מיוחדת, שתחזק את האנשים, שתיתן להם תקווה ו... אורך רוח כדי להחזיק מעמד במצב תפילה מיוחדת לקורונה בעצם. תפילה מיוחדת לפני הדלקת הנרות בזמן של הקורונה, בה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שישלח את רחמיו לעולם וייתן מרחמה ורפואתו, ובעזרת השם שנזכה בשנה הבאה להדליק כולנו ביחד, להזכיר את הניסים כבימים ההם, כך גם בזמן הזה. והנה ממש קרה לנו נס ממש היום, הגיעו חיסונים. נכון, ממש יום לפני חנוכה. נכון. אני קודם כל, מה שתפס לי כרגע את האוזן ואת העין, זה שהוא אמר שלא מסתובבים אנשים בחוץ ויש פה מלא אנשים, וזה מזכיר לי את המם המוכר הזה שאת מכירה היום, כלב לא עובר פה. כן. אז יש מצב שאנחנו נוציא מזה מם.
כן, אז אחרי זה נסביר לך את זה, אחרי זה אני אסביר לך. כן, אתה צריך לסביר מה זה מהם. אז תפילה מיוחדת בעצם לשלום עם ישראל, לשלום העולם. לשלום העולם. ואתם מפיצים את זה בבתי כנסת בכל העולם? נכון, התפילה מתורגמת גם לשפות אחרות, חוץ מעברית. אנחנו ארגון העולמי של בתי הכנסת, ואנחנו פועלים לחיזוק היהדות ובתי הכנסת והקהילות בעולם כולו. ולכן, במיוחד בתקופה הזאת, צריך לחזק וצריך לתת כוח ולשלוח אנרגיות חיוביות ותקווה. וזה מה שבחנוכה האור מסמל, את התקווה ואת האחדות ואת הציבוריות והפרסיה. אז אנחנו מחזקים בעזרת התפילה את ההרגשה לקראת ההמשך, בעזרת השם שיבוא במהרה, בואו נוכל להדליק חזרה את הנרות. אמן, אמן. ואתם גם עשיתם פרויקט נורא מקסים בליל הבדולח, שיערתם בתי כנסת בכל העולם, באורות, לציון. נכון, היינו שותפים בפרויקט הזה, שבהחלט מציין את הניצחון הרוחני והפיזי של היהדות, למרות המלחמות הגדולות, האנטישמיות האיומה והשואה האיומה. בכל זאת הבתי כנסת נשארים ומהירים, לא שוכחים, אבל מסתכלים עם הפנים קדימה, האור של היהדות ממשיך להפיץ, ובחנוכה זה במיוחד נכון, הנושא של האור, החיזוק והשמחה. מדהים, אז מי שרוצה למצוא את הברכה הזו, איפה הוא מוצא אותה? באתר שלנו, של ארגון העולמי של בתי הכנסת, ויהיה גם בעיתונות ובתקשורת. מדהים, הרב שמואל סלוטקי, תודה רבה, חג חנוכה שמח. גם תודה. לכם, כל חג טוב. שמח. יבגני, איך אתה מסכם את השידור? נהנת? אני נהנה בכל מקום, היה סבבה לגמרי, אנחנו גם במרחב הפתוח, באוויר הפתוח, וזהו, שמחתי להיות פה. אנחנו תמיד שמחים שאתה בא, תמיד כיף לארח אותך. תודה רבה, פנינה. אנחנו כמובן נשאר להשלים פה את המשימה עם הסופגניות. תודה רבה, יבגני זרובינסקי. כיף וכיף, ערב טוב. ותודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו, הסיפור המרכזי, עוברים עכשיו הישר לאולפן בירושלים.